יאללה. אנחנו נמצאים באתר עתיקות מוכרז בשם חורבת ג'חוש, שנמצאת ממערב לכביש 70 ולכפר אעבלין, ובשטחים החקלאיים שממזרח לקיבוץ אפק. אתמול אחר הצהריים היחידה למניעת שוד עתיקות תפסה פה על חם חוליה שבאה עם מחפרון לאתר העתיקות במכוון לבצע פה חפירה לא חוקית, גרמה לפגיעה בעתיקות עצומה. אפשר לראות כאן בשטח את הבור שחפרו עם המחפרון, בור עם מלא מלא חרסים. ניתן לראות את השפכים שהוציאו מפה, את האבנים, אבני הגזית מסוטטות, אבנים מונומנטליות יפהפיות, סביר להניח של איזשהו מבנה ציבור. אפשר לראות כאן את אבני הפסיפס שנעקרו בכמויות אדירות, וסביר להניח ששייכים פה לאיזשהו רצפת פסיפס של מה שהיה פה. בהמשך יש שם בור מים שגם בו חפרו, גרמו פה לנזק עצום בשביל בצע כסף לחפש פה אוצרות בתוך אתר עתיקות שהם יודעים שאסור, והם באופן מכוון באים ופוגעים בעתיקות. הם נעצרו אתמול, הובאו לחקירה בתחנת המשטרה, סייעו לנו מאוד משטרת תמרה, מג"ב, אנשים מקיבוץ אפק ומתנדבים נוספים, ויוגש בהמשך כתב אישום נגד אותם עבריינים, ואני מאוד מקווה שגם בית המשפט יחמיר עם עונשם בעקבות הנזק הנוראי שהם גרמו פה.